הזה מתחיל כאן בין סניף בנק למעיין לא סלול לא תמיד מסומן וזכני לגדל בנים ובני בנים חכמים ונבונים אוי אבי השם יראי אלוקים אנשי אמס זרע קודש בהשם דבקים אני זוכר שירים בגן כשהייתי ילד איך שפן כל כך קטן קיבל נזלת בין הרים ובסלעים טסנו ברכבת טוב לשיר היה נעים לקום וגם לשבת טוב לשיר היה נעים לקום וגם לשבת השירים המשחקים איפה הם עכשיו אולי לפניי אולי בצדדיי אולי מאחורי הגב השירים המשחקים איפה הם עכשיו אולי לפניי אולי בצדדיי אולי מאחורי הגב לה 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 זוכר ארגז בחול, ארמונות בנינו ציור ציירנו במכחול, אכלנו ושתינו איך רקדנו יד ביד, מעגל עשינו טוב לשיר היה נחמד כשעוד קטנים היינו טוב לשיר היה נחמד כשעוד קטנים היינו יבורכך השם משתת כל הים, הוא לא ירווה צימוני לעוד יום קרוב אליך, לעוד יום בזרועותיך גם אם אשב מתחת שמש, לא ישרפו אותי קרני כמו ליבי נשרף בלהבות אהבתך כמו ליבי נשרף בלהבות אהבתך אלו הם ימי חייך, הם מימי חייך נשטפים בזרם שמתחיל עם גשם ראשון. מי נהר זורמים מבט, אלו הם פלגי המים שיגיעו אל מדבר גובע עם השקט שיבוא. גם אם אשתת כל הים, הוא לא ירווה צימוני לעוד יום קרוב אליך, יום בזרועותיך גם אם אשב מתחת שמש, לא ישרפו אותי קרני כמו ליבי נשרף בלהבות אהבתך כמו ליבי נשרף בלהבות אהבתך
יאיר, קום, 6:30, לקום לתפילה. אל תאחר לתפילה. טוב, קום. יאיר, מה קורה, נו? רגע, אני מתלבש. כמה זמן ככה להתלבש? אפילו אמא מסיים יותר מהר ממך. אבא, שכחתי את האוכל. ביי. יאיר, אתה רוצה לאכול משהו עכשיו? כן, אם אני בודק כמה נגמר מכבי. אמא, מה יש לאכול? אוף, עוד פעם פתיתים. יאיר, תיכנס להתקלח בבקשה. כן, אמא, עוד דקה. כן, אמא, עוד דקה. כן, אמא, עוד דקה. יאיר, תיכנס בבקשה למקלחת. כן, אמא, עוד דקה. יאיר, מה נשמע? הכל בסדר? אחרי בית ספר? בסדר, אתה לא באמת מה אני עובד עכשיו באייפוד. נו, מה עשית הפעם? פרצת את האייפוד, עשית לך סירי בעברית. מה עוד עשית הפעם? כן, אבא, אני אראה לך, אני באמצע. יאיר, למה אתה עדיין ער? אתה אחרי זה תקום עייף מחר בבוקר. יאללה, תלך לישון כבר, קדימה, נו. טוב, אבא, נלך לישון. יאיר, בסוף התקלחת או לא התקלחת?
אופס, שכחתי. אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף, אתה תראה שעוד נגיע